מה הולך אנשים? כאן קטי פרי, a.k.a חדשקון בין העיניים, ובאנו לסקר את האלבום החדש של לילי אחתי, Teenage Emotions. פשוט לרוץ עם זה? כן. סבבה. לילי אחתי, ראפר בן 19 מאטלנטה, אחד מהשמות היותר בולטים של הטראפ העולמי, זוכה להצלחה מיינסטרימית מטורפת בשנה האחרונה, בעקבות לעיתים כמו One Night וברוקולי. הסגנון שלו עם השיער האדום, עם הצמות האלה, כל כך ייחודי, כל כך רענן, כל כך מתקתק. הבאבל גם טראפ הזה, זה משהו שכל כך ילדותי, שמעולם לא שמענו. הנוסחה הזו באמת עובדת לו בכל כך הרבה וריאציות שונות לאורך שירים, וזה משהו שנורא מייחד אותו כאומן ומייחד אותו כאומן. נכון לעכשיו כבר אפשר להגיד שהחוקים של משחק הראפ השתנו לגמרי. אם פעם ראפרים באו ורצו להגיד אני הכי קשוח, אני הכי זה, אני הכי פה, אני הכי שם, הכל משחקי אגו, היום זה כבר לא ככה. וואלה, היום כולם יזמים, כולם רוצים להיות ג'יי-זי, כולם רוצים להיות אנשי עסקים. מעבר לראפ, יחתי גם משתף פעולה עם החברת בגדים נאוטיקה, ופה ושם עושה פרסומות לספרייט, מה שבעצם מביא לו את החשיפה ואת האופציה למנף את המוזיקה שלו למקומות אחרים, וככה בעצם להגדיל את החברה שלו. אבל אם לילי אחתי רוצה לבוא ולקחת את העסק שלו, את החברה לילי אחתי, לשלב הבא, הוא צריך קודם כל לבסס את המוזיקה שלו, את הדבר העיקרי שבזכותו אנשים מכירים אותו. והנה מוקדם יותר החודש, לילי אחתי בא ומוציא את אלבום הסטודיו הראשון שלו, Teenage Emotions. אלבום שנמשך כ-70 דקות, 21 שירים, מעל ומעבר למה שמצופה בשביל אלבום, לא רק של לילי אחתי, אלא אלבום טראפ מודרני. אין לי הרבה דברים טובים להגיד על האלבום הזה, זה אלבום ארוך, מתיש. אפשר להרגיש את חוסר המיקוד של יחתי לכל אורך העשייה של האלבום. התקציבים של הביטים יותר מדי הוליוודיים, מלאכותיים, לא ראויים ליחתי אפילו. והוא פשוט בא, ובצורה שהיא מצד אחד הכי אותנטית, אבל מצד שני הכי לא נעימה לאוזן, פשוט בא וזורק זין על הביטים האלה, בין אם זה עם פלואו, בין אם זה עם מילים שאתה שומע אותם. אני לא יודע כמה הוא חושב שהוא מזיין, אני לא יודע כמה הוא באמת מזיין, אבל אין לי כוח לשמוע שהוא מזיין. הדמות שיחתי בנה לכל אורך הקריירה שהייתה לו עד עכשיו, של הראפר הנבוך, הביישן, העצלן, החמוד, לא יודע, whatever, מה שתגידו עליו, די מאבדת פואנטה באלבום הזה. אם יש דוגמה אחת באלבום הזה שתעביר את הדעה שלי כמו שצריך, זה בשיר DN Freestyle, שבעצם יחתי אומר באחת מהשורות שאיזה ראפר מאפן ביקש ממנו 2 ורסים, אבל הוא אמר נה, אבל הוא הציע לו הרבה כסף, אז הוא עשה את זה. זה בעצם מסביר את הכל. זה בעצם מסביר שיחתי, אני לא אגיד שואף לבינוניות, אבל בגלל שהמטרה שלו זה לעשות כסף, הוא בהחלט תקוע בבינוניות. אבל אני לא חושב שזה מעניין אותו. אני לא חושב שיחתי כאן בשביל לעשות מוזיקה שתחזיק 20 שנה. אני חושב שהוא משתמש במומנטום הזה שהוא בנה בעקבות המוזיקה, בשביל למנף את זה באמת לדברים אחרים. כמו שתראו, הוא עושה כתבות שער על ימין ועל שמאל, נאוטיקה באמת, רעיונות ברדיו. וואלה, לא מעט שרשראות יש לו מסביב לצבא. ועם כמה של יחתי יכול להיות סוג של קולו של הדור, כרגע לפחות, אני לא רואה אותו מחזיק מעמד עוד 3 שנים. אני אומר את זה עם חצי לב כבד, כי אני באמת אכפת לי מילי יחתי. אני יכול לראות את עצמי דרכו בצורה כזו או אחרת. הוא מייצג את כל האנשים שבסביבות ה-19, 20, שדי אבודים בחיים, לא בדיוק יודעים מה לעשות עם עצמם. אני לא אגיד שהוא כל התקווה, אבל הוא בהחלט משמש דוגמה לאדם צעיר, טבעי מבולבל, שמנסה למצוא את עצמו, לא בדיוק מצליח, אבל הוא לא מפחד לנסות. למרות כל הבעיות שעלו עם האלבום, לפחות דבר אחד או שניים דווקא כן יכול לזקוף את זכותו של יחתי. הפלואו שלו הוא נורא out there, הוא באמת עושה מה בזין שלו. out there שווה, עושה מה בזין שלו. משחקי הקול שלו משתנים. עוד מהמיקסטייפ הראשון זכור לנו שהוא היה משחק עם הקולות שלו, היה לו את הדמויות שלו, את ליל יחתי, את ליל בוט, את דרנל בוט, וכל אחד משחק צעד טיפה שונה. קיצר, מה אני אעשה? ליל יחתי יוצא אלבום לא טוב. אין לי מה להגיד, זאת שורה התחתונה. ליל יחתי יוצא אלבום לא טוב. הוא נכשל בפאקינג מבחן הזה. אין לי מה לעשות. אתה בא, אתה מוציא אלבום סטודיו ראשון, אתה צריך להוכיח משהו, אתה צריך להציג את העולם שלך, אתה צריך להוכיח טענות למה הגיע לך כל המעמד הזה, ופשוט סוג של זרוק את זה לזבל. האלבום ארוך מדי, ההפקות יותר מדי יקרות ללילי יחתי. אם ההפקות שהוא רגיל אליהם בדרך כלל זה הפקות שהם עושים בדקה וחצי בפרוטי לופס, זה הפקות שהשקיעו עליהם פאקינג $200,000 לביט. זה לא עובד ככה. מעבר לזה, אהבתי את הפלואו שלו, אבל אני יודע שלא באתי לאלבום ליריקלי, אבל בכל זאת, הפן הליריקלי של יחתי יחזב אותי בהרבה מאוד פעמים. אני לא יכול לזקוף הרבה דברים לזכותו של יחתי. אני יכול להגיד שיש אחלה צוות שעובד סביבו, הוא לא נמצא בפוקוס, אבל זה נראה כאילו לפני כל רעיון מביאים לו 2 סתירות ואומרים לו תגיד את מה שאתה צריך להגיד כדי שנוכל להתקדם מכאן. רואים שהמיקוד של יחתי הוא לא אך ורק על המוזיקה, ו-Teenage Emotions מוכיח את זה. הוא מוכיח שהוא לא בדיוק שם את מלוא הפוקוס שלו על מוזיקה.
הוא עושה את זה בשביל למנף את עצמו למקומות אחרים. האם יחטי יגיע גם מבחינה מוזיקלית וגם מבחינה עסקית אל המקום אליו הוא שואף? רק הזמן יגיד. אולי כן, אולי לא. תחכה.